بس انا هوري بشوفي زي بيت خد مش ميت كيلو مكان شتيلتي ونجين بدو كده הילדות שלי הייתה כיפית, אבל גם קשה, כי ראיתי דברים שילד בגילי לא אמור לראות בכלל או לחוות. אם זה היה מכות מאבא שלי, שפעם אחת חזרתי מהבית ספר והוא לא ידע למה, כאילו שאל למה את חוזרת בשעה כזאת מאוחרת, והוא לא ידע שהייתי בתגבור וקיבלתי ממנו מכות. האלימות קשה כאילו בין אמא שלי לאבא שלי, עד שהיא קיבלה את הסוויץ' והעיפה אותה מהבית. במקום ללמוד הייתי מעדיפה לשבת בחוץ, לעשן סיגריה, לשבת עם חברות, לא ללמוד באמת. ואז אמרו לי, עומר, כזנה או הפנימיה? ואמרתי, בטח שפנימיה. כשהגעתי לפה, פשוט הכל השתנה, פתאום נתנו לי פה יד שתומכת, נתנו לי אוזן קשבת, אם זה עושה אותה, המדריך שלי, המנהל פנימיה שלי, המנהל כפר שלי שעוזר לי בהמון דברים שאני כאן. והם נלחמו עליי באמת, לא כמו שאף אחד לא נלחם עליי. חניכים שמגיעים אלינו לכפר מגיעים עם פערים גדולים. חלקם פערים לימודיים של 3 ו-4 שנים, וחלקם פערים רגשיים כתוצאה מחוויות חיים. משברים משפחתיים, מצבים סוציו-אקונומיים מאוד נמוכים. הכפר מעמיד לרשות הנערים והנערות אנשי מקצוע. מגוונים, אנשי חינוך, אנשי הוראה, מקצועות של תיאטרון וספורט ובישול, חקלאות וקיימות וטכנולוגיה, רובוטיקה. הכפר הוא באמת מקום שבו הילדים יכולים לממש את עצמם ולייצר לעצמם תמונת עתיד טובה יותר. הוראה זה מקצוע, חינוך זה דרך חיים. הכפר זה הבית. לראות את הילד מצליח, מגיע עם התעודה של הפנימיה או עם תעודה של בית הספר, זה דבר שמאוד מרגש אותי, לראות את הברק בעיניים שלהם, אבל בעיקר בזכות והלגיטימציה שיש לך לקחת חלק בחיים של בן אדם אחר. אם לא הייתי בהדסה נעורים, אני חושבת שהייתי בלי השכלה, הייתי כל הזמן עובדת. אני חושבת שהדסה נעורים זה המקום שנותן לי מפתח לעתיד הרבה יותר טוב. גם בגלל העזרה שהם נותנים לי פה, המרכז למידה, התגבורים, ובכלל הם עוזרים שהם מקשיבים והם מתפשוט איתנו עד הסוף. אתם כתורמים וכאנשים שאכפת להם, נותנים לנו את האקס פקטור שחסר לנו פה בכפר, שנותן לנו את היכולת להשלים את כל מה שאנחנו נותנים פה. התרומה שאתם נותנים בקצה היא בעלת ערך משמעותי. שהילדים מוכרים אותה, אנחנו מוכרים אותה, וכל מי שאכפת לו מכיר אותה. החלום שלי זה להיות מדריכה בפנימיה, לקחת חניכים ולעזור להם ולהראות להם שהכל אפשרי.